שלום וברכה לכל הצופים היקרים. בתקופה הזאת אנחנו נמצאים במצב קצת קשה. גל הקורונה הנוכחי וכל התקופה הנוכחית הזאת מכניסה הרבה אנשים לייאוש, מכניסה הרבה אנשים אולי חלילה לספקות באמונה. מה זאת עשה השם לנו? למה זה מגיע לנו? למה אנחנו צריכים לקבל את מה שצריך לקבל כרגע? מה רוצה השם מאיתנו? זה הרבה אנשים שואלים את השאלה הזאת. לכן רבותיי, צריך לדעת מה זה אמונה. עם ישראל הוא עם מאמין. אנחנו מאמינים בני מאמינים, ויודעים שהכל זה מאיתו יתברך. אין שום דבר שלא בא מאיתו יתברך. זה האמונה שהנחילו לנו אבותינו. זה האמונה שהנחילו לנו רבותינו. ולכן גם בתקופה הזאת הקשה, שיש חוסר בהירות. הרי מה זה אמונה? אמונה זה לא שהכל בהיר והכל נהיר והכל נראה. כמו שאומרים מפרשים על הפסוק, באמונתך בלילות. האמונה היא בבחינת לילות. מתי האמונה ניכרת? שיש חושך, לא רואים כלום. שהכל, הכל, הכל, הכל נראה לנו הפך הדברים. כאן אנחנו צריכים רבותיי להחזיק באמונה. כאן רבותיי אנחנו צריכים לבוא ולהשתדל ולאחוז בעץ החיים, בעץ של התורה הקדושה, בעץ של האמונה. חפץ חיים היה אומר, הגמרא אומרת, חותמו של הקדוש ברוך הוא האמת. כל אחד שיקח חותמת, יראה שבחותמת האותיות הן הפוכות. וכשחותמים, האותיות ישרות. ואם אדם ילך, יקנה חותמת מזה שמוכר את החותמות, ויבוא אליו בטענה, מכרת לי אותיות הפוכות. יגיד לו, שותה שכמותך, תראה את התוצאה, תחתום, ואז תחזור ותראה. אמר החפץ חיים, כך בדיוק בורא עולם. אנחנו לא מבינים, אנחנו לא יודעים. אין לנו מושג מה רוצה השם יתברך מאיתנו. דבר אחד אנחנו כן יודעים. אנחנו יודעים שבורא עולם עושה את הכל לטובתנו. שום דבר בורא עולם לא עושה שלא לטובתנו. הוא אוהב אותנו, הוא רוצה בנו. יש אבא שלו, אוהב את הילדים שלו? יש אבא שלו שמח בילדים שלו? יש אבא שלו רוצה לטובתם של הילדים שלו? כל אבא, קל וחומר, אבינו שבשמיים, שהוא חסר נגיעות, שהכל זה אמת, ודאי שהוא רוצה לטובתם. ולכן רבותיי, בתקופה הזאת, התקופה הקשה, אנחנו מצווים יותר להתעסק בענייני אמונה. והאמונה, אחד מהדברים שאנחנו צריכים בעזרת השם לאמץ, זה להבין שהכל זה לטובה, ושהגלגל יכול להתהפך. איך אמר לי יהודי אחד שהוא לא דתי, אומר לי, בורא עולם נהנה אותנו ממש, יראה לנו מי הוא בעל הבירה, מי הוא בעל הבית בעולם. אם עד היום אותו אחד אמר לי, חשבתי שאני קם ואני עובד ואני עושה, רואים שלא, אין פרנסה, אין שום דבר, אין כלום. רבותיי, גם אנשים שלא נמצאים קרוב ליהדות מבינים שיש בעל הבית אחד לבירה, שבורא עולם הוא זה שעושה את הכל והכל מאיתו יתברך. יש גמרא במסכת בבא קמא, הגמרא אומרת שהיה איזה יהודי אחד שהיה לו שדה, והיה לוקח אבנים מהשדה שלו וזרוק אותם לרשות הרבים. יום אחד עבר חסיד אחד שם ואמר לו, מה אתה עושה? מדוע אתה זורק מרשות שאינו שלך לרשות שהיא שלך? הוא לא הבין אותו. מה זאת אומרת מרשות שאינו שלי לרשות שהיא שלי? הרי זה רשות שלי, זה השדה שלי, ורשות הרבים זה לא רשות שלי. לימים הגמרא אומרת, נתהפך הגלגל עליו וירד לעניות והניצח למכור את השדה. או אז הבין בדיוק מה כוונתו של אותו חסיד. מדוע אתה זורק מהמקום שלא שלך למקום שהוא שלך? אותם אבנים שהוא זרק, בהם הוא נכשל לאחר מכן. הוא הבין, כרגע זה המקום שלי, כרגע אני את המקום שלי. רבותיי, זה מה שהוא רצה ללמד אותו. רצה ללמד אותו אותו חסיד, אז תפתח. אל תסתכל על הדברים כברורים מאליהם. תסתכל תמיד בעין אמונית. תמיד בורא עולם, תכניס אותו בפנים. איך היה אומר הבעל שם טוב, אינו שונה, אינו דומה, שונה פרקו 100 ל-101. כשאדם לומד תורה, הוא צריך להכניס את בורא עולם. מי זה אחד? 101? אחד זה בורא עולם. להכניס את הכל בפנים, בורא עולם בפנים. את כל האמונה בפנים. לדעת שהתורה מלמד אותנו איך להאמין. אני רוצה לספר סיפור. שהיה יהודי אחד שבמשך שנים היה מרוכב זיווג ומחפש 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 פה, ממש היה מיואש, מתקשר אליי מיואש,
זה לא צלח וזה לא צלח. ביוש שלו, הוא נכנס לאחד האתרים לראות איזשהו שידוך, והנה הוא מוצא אחת שמחפשת גם שידוך. מתברר שאותה אחת היא השכנה שלו מהרחוב הסמוך. ובסוף הם התחתנו, שניהם נשואים. אמרתי לו, שים לב, מה שנגזר על האדם, זה מה שיהיה. חיפשת והלכת ועשית, ואיפה השידוך היה לך? ממש מתחת לרגליים. למה? להראות לך, הכל הוא שליט. זה לא משנה איפה תלך ומה תעשה ולאן תחזור. בורא עולם מחליט, ככה זה. תקופה הזאת, תקופת הקורונה, תקופה כמו שאמרנו בהתחלה, קשה מאוד. אבל יגיעו ימים רבותיי, שעוד אולי נתגעגע לתקופה הזאת, ונחשוב איזה אמונה ספגנו באותו זמן. כמה חדר בנו הדבר הזה, שאין דבר כזה כורי בעצם ידי. אין דבר כזה. היה הרב שך אומר, בא חבקוק והעמידן על אחת, וצדיק באמונתו יחיה. חבקוק שרצה להעמיד מצווה אחת דגש, וצדיק באמונתו יחיה. שואל הרב שך, מצוות האמונה היא אחת במצוות התרי"ג. למה דווקא הוא תפס את האמונה? אמר הרב שך, האמונה היא הלב. זה הלב, בלי לב אי אפשר. מי שמחזיק באמונה, מי שיש לו אמונה, יש לו הכל. הכל יש לו. מי שאין לו אמונה, השם הרחם, אין לו שום דבר. זה בדיוק התקופה הזאת. התקופה הזאת זה להחזיק באמונה, להתחזק בתורה, במצוות, במעשים טובים. עוד תורה, עוד מצוות. בעזרת השם יגיעו ימים שעוד, כמו שאמרתי, לא רק שנתגעגע, אלא נסתכל אחורה ונגיד, ברוך השם, אפשר להגיד שעברנו את התקופה הקשה הזאת, עברנו אותה בעזרת השם בחוסן נפשי, קיבלנו, תת על ירח הנס להתנוסס, הניסים, הדרך, כל הדברים שאנחנו עוברים, הקשיים, זה להתנוסס, זה לעלות, להתעלות. אז לכן רבותיי, נמשיך לאחוז באמונה, ובעולם יעשה לנו רק טובות, ובעזרת השם יתברך, עוד יבואו ימים טובים, עוד יבואו ימים שמחים, ונזכה לביאת הגואל במהרה בימינו, אמן.